בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה בימים אלה נערכות הכנות לקראת הקונגרס הרביעי של הפדרציית הקהילות היהודיות ברומניה שמתקיים בבוקרשט בתאריכים 25 ו-26 בנובמבר 2020. המועמדים לתפקידי הנהגת של הפדרציה לתפקיד חבר בוועד הצנזורה או יושב ראש ועדת האתיקה והגישור, יוכלו להגיש את מועמדתם בכתב בין התארכים 26 באוקטובר ועד 9 באוקטובר 2020. לתפקידים של נשיא, סגן נשיא, מזכ"ל ונשיא ועדת האתיקה והגישור, כל אדם מבוגר שעומד באופן מסתבר בתנאים הבאים רשאי להתמודד. הוא צריך להיות חבר בקהילה היהודית ברומניה לפחות חמש שנים. המועמדים לתפקיד נשיא הפדרציה חייבים להיות יהודים על פי ההלכה. ביתר התפקידים שהוזכרו, המועמדים יכולים להיות יהודים לפי ההלכה או לפי האב או הסבא. המועמדים יהיו בעלי ניסיון ניהולי, מוסדות ציבוריים, ארגונים לא ממשלתיים, במשך חמש שנים לפחות או בעלי שם בקהילה, בעולם התרבות, המדע, האומנות, החינוך או החיים הפוליטיים או העסקיים. המועמדים יציגו מכתב תמיכה של לפחות אחת מהקהילות היהודיות ברומניה. על המועמדים לתפקיד הנשיא חלה החובה להגיש תוכנית המכילה את היעדים שהציבו לעצמם ואת המשאבים הנדרשים לביצוע התפקיד. על מנת להיות חבר בוועד המינהל של הפדרציה, המתמודדים חייבים להיות מעל גיל 21 יהודי על פי ההלכה. או ממוצא יהודי, לפי האב, או לפי הסבא, חבר בקהילה יהודית ברומניה במשך חמש שנים לפחות. הדירקטוריון מורכב מ-31 חברים, 27 מכהנים וארבע מחליפים. הנשיא, סגן הנשיא ומסכ"ל אפה צ'אר, כמו גם הרב הראשי של הקהילה ברומניה, או מחליפו, הם חברים בדירקטוריון. כל המועמדים יגישו הצהרות אישיות, לפיהן הם לא עסקו בשיטור פוליטי, לא ביצעו מעשים פליליים או הפרות של אתיקה ומוסר יהודי. מי שייבחר לתפקידי הנהגה לא יוכל למלא תפקידי ניהול וייצוג במפלגות פוליטיות. ב-15 שנים האחרונות, מאז 2005, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה היה דוקטור אורל ויינר, כלכלן, לשעבר חבר פרלמנט הרומני. בית הדין הצבאי לעירורים בבוקרס דחה, כבלתי קבילה, את הבקשה לעיון מחדש בגזר הדין בו הורשע הגנרל ניקולאי מאצ'יץ' בשנת 1945, בגין תאום הטבח שהצבא הרומני ביצע ב-1941 באודסה. העיר אודסה היא כיום באוקראינה, אך באותה העת היא הייתה תחת ממשל רומני. Mm -hmm. סגן נשיא פדרציית הקהילות היהודיות ברומניה, סילביו וקסלר, בירך על החלטת בית הדין הצבאי לאירועים בבוקרשט, אשר דחה בקשה מופרכת לעיין מחדש בהחלטה לפיה הגנרל ניקולאי מצ'יץ', באותה עת מפקד חיל הצבא הרומני השני, הורשע בביצוע הטבח באודסה באוקטובר 1941, טבח בו נרצחו יותר מ-40 אלף יהודים. וקסלר הזכיר את העובדה שכמה הרחובות ברומניה עדיין נושאים שמות של פושעי מלחמה. הוא ציין גם דחיית מקרים ברורים של אנטישמיות על ידי שופטים שסגרו תיקים בגלל היעדר עדויות פיזיות ובגלל אי-הבנת הנזקים שאנטישמיות גורמת. המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל הכריז על התחרות הבינלאומית להקמת התערוכה הקבועה של המוזיאון הלאומי להיסטוריה היהודית והשואה ברומניה. אדריכלים מרומניה ומחוץ לה מוזמנים להשתתף בתחרות. בעקבותיה המארגנים יבחרו את הפרויקט האדריכלי הטוב ביותר לעיצוב המוזיאון. את כל פרטי התחרות ניתן למצוא באתר האינטרנט של המכון. המועד האחרון להגשת פרויקטים הוא 7 בדצמבר 2020. בחירת המארגנים יפורסמו ב-14 בדצמבר. המוזיאון הלאומי להיסטוריה יהודית והשואה ברומניה שואף להציג ולקדם את ההיסטוריה, התרבות והמסורת של הקהילות היהודיות במסגרת ההליכים המודרניזציה של רומניה. מכון ויזל קובע כי המוזיאון יוקם בעזרת תרומות אירופאיות, לאומיות ותרומות פרטיות. תאריך יד לפתיחתו הוא 2024. בספטמבר 2016 הוזמן המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל לארגן, לתאם ולהקים את המוזיאון העתידי. לאחר חסימת הפרויקט על ידי סגן ראש העיר בוקרשט, שלוש שנים לאחר פרסום היוזמה, על פי חוק מספר 174 משנת 2019, בניין במרכז עיר הבירה הממוקם בקליה ויקטורייה מספר 218, הועבר להנהלת מכון אלי ויזל במטרה לבנות את המוזיאון העתידי. המוזיאון יוקם באחד האזורים ההיסטוריים במרכז העיר, בקליה ויקטורייה בבניין בנלוק גודריך, שתוכנן על ידי האדריכל הרומני הידוע אוקטב דויצ'סקו, במהלך שנות ה-40 של המאה ה-20. בזמנו בבניין שכנו משרדי יצרנית הצמיגים האמריקאית גודריך בבוקרסט.